שאתה תדע שאני לא מאמין לאף אחד. מרזוס בן, אתה יודע שאני לא חייב בכלל למס הכנסה. עוד לא נולד הבן אדם שלא חייב למס הכנסה. מה? גם אם הוא לא חייב, אצלי הוא תמיד חייב. אם אתה לא חייב היום, אתה תהיה חייב מחר. לא מחר, מחרתיים. אתה מבין? אין אפס. האמת היא, אדון אבורמי, שאתה אישית לא חייב כל כך הרבה. בבקשה, בוא נבדוק מה יש לו. בבקשה, שים לב. אבורמי, שים לב. יש לנו ככה. מס שבח. כן? מס קנייה. מס מכירה. מס ערך מוסף. כן, אבל... מס על מס ערך מוסף. מס מעבידים. כן. מס תיק. מס תיק. זה מסטיק, זה לא זה. חוץ מזה יש לך מיסי חשמל, מיסי עירייה, קרן ביטוח, קרן לא בטוח, וכולו וכולו. מה לא? מה אמרת? לא. מר רוסמן, אני דיברתי עם העובדים שלי. לא יודע. תראה, זה לא נוח לך לשבת על הכיסא, מר זוסמן. לא, זה נוח. זה נוח? בסדר. אם זה נוח, גם לי זה נוח. בסדר. שנת 84 שקל ושני אגורות. שנת 85 שני שקלים ואגורה, נכון? שנת 86 ריבית והצמדה וכנסות על כל האגורות האלה 19,000 שקל. חרם עליך, בסדר, חרבת ביתי. הרי אני גמרתי איתך. אדון אבורמי, איתי אתה גמרת, לא עם המחשב. זה זילה. לא? את זה אנחנו נקזז לך את זה, תודה. אז בוא נחנן לך. חנן, אני לחנשן מנו. אם אני אקח לך את המסעדה, ממי אני אקח מיסים? חוץ מזה, חוץ מנו, אדון אבורמי, אתה יודע שמיסים צריך ללת. תודה רבה לך. זהו, לא חסר שום דבר. לא, אני בטוח שחסר, אדון זוסמן. אדון אבורמי, לא חסר כלום. לא, אדון זוסמן, תסבור, אני רוצה להיות בטוח, אני רוצה להיות שקט. טוב, אני אסבור לבד, אתה מבלבל אותי. אין דבר, תסבור. שלוש פעמים אותו דבר. אין דבר, בשבילי, עכשיו חטרי. לך לא מותר? על חלומות? עוד אין מס הכנסה? אצלכם, מר זוסמן, אף פעם אי אפשר לדעת. זה רעיון.